השיר הזה דובר על ידי מתתיהו שלם, תראו אותו. עלה לארץ בן 18 בערך, פה הוא הצטלב בכפר תבור, עם מכנסיים קצרים, אחרי שהוא הלך לעבוד קצת עם ערבים בבנייה, והצטרף לקיבוץ בית אלפא, ושם התנדב לעבוד בצום. הוא התהלך עם הצום וחיבר לעצמו שירים שפרסם אותם רק יותר מ-20 שנה אחר כך בספר רואים בגלבוע, ותראו את המילים, שירים שהוא כתב, למשל נסתכל על השורות האחרונות. על שכמו הייעוד, הן ציווי הדורות שנוקדים מתקוע ורכסי ענתות. אז תקוע וענתות אלה רמזים לנביא עמוס, לנביא ירמיהו, וברור שהוא רואה את עצמו כממשיך דרכם של קדמוני ישראל. והוא רואה ייעוד, הוא רואה ציווי בתופעה הזאת. והם פיתחו שם המון תרבות, בין היתר המציאו את חג הגזל. ומתתיהו אומנם לא כתב מעולם ביוגרפיה, אבל הוא כתב פרק מתוך ביוגרפיה שלא פרסמה, והוא מספר איך זה התחיל. אז דוב בקר, שריכז בבית אלפא את הענף, לכבוד תחילת הקיץ שגזזו את הצאן, הוא ביקש לעשות מסיבת ענף, והוא פנה לכל אחד מהעובדים בענף, וביקש שיביא איתו משהו למסיבה. ומתתיהו ביקש לחבר שיר. עכשיו, מתתיהו עד עכשיו, כמו ששרנו, חיבר מילים למנגינה חסידית מהבית, אבל הייתה לו היומרה פה להתחיל לחבר גם מילים וגם מנגינות. ובזה מתתיהו שלם היה הראשון בזמר העברי שעשה את זה, הוא הקדים את נעמי שמר, הוא הקדים אחרים.